ובפרט כשנמצאים בימים האלה של שובבים תת, כן? אז זה ימים של תיקון פגם הברית, תיקון היסוד, נכון? זה שבועות מיוחדים. איך מתקנים את זה? אומר הבעל שם טוב, בזמן הארי הקדוש צומות, סיגופים, גלגולים, נקרע אותך. אל תדאג, לא נשאיר ממך זכר. עצם על עצם לא תישאר ממך, זה יהיה התיקון שלך. אומר הבעל שם טוב, אנחנו נביא תיקון לאנשים שיהיו מסוגלים לעמוד בו. 130 זה קל. אנחנו נביא אותך להכיר שאתה קל. או כמו שדיברנו בתחילת השיחה, בושה, תתבייש. אבא, תזכה אותי ללמוד מהפגם שלי, שזה אני אמיתי, בושה וחרפה מי אני בכלל. זה, הלהגיע למצב של קל, קל. אתה לא כבד, אתה לא מכובד, אתה אדם קל שבקלים. כלומניק. לכן לשבועות האלה של תיקון הברית, קוראים להם שובבים תת. קודם כל, עיקר הנקודה זה תכיר שאתה שובב, בן אדם לא רגוע, בן אדם שלא הולך בתלם, שובב, חוגג, זה מה שאתה, חגיגות, זה מה שאתה, ותת רמה. שובבים, שובבים, שובב ותת רמה. זה מה שאתה. וכשאתה תבין את זה, אז זה אמור להביא אותך למעמד, יציאת מצרים זה מעמד הר סיני. ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתהו, זו הבושה. איך באמת נבדוק שאתה הגעת לבושה? אנחנו נבדוק, ידידי. צניע ומעלה. לא ביקשה דבר, הכל טוב. אין לך תלונות בבית מאשתך, היא עושה לך ככה, עושה לך ככה. כל טוב. מי אני? מי אני? למה אשתי חייבת לי משהו? מי אני? לא ביקשה דבר. אשתי, תודה על מה שאת נותנת, תודה. אין לי שום טענות. זה הבושה, החוט של חסד. חוט של חסד של אסתר זה... תהי בריאה, הכל טוב, הכל בסדר. לא חסר לי כלום, את הכי מושלמת בשבילי. זה, הצניעות הזאת, הכל טוב, תודה, תודה רבה, יישר כוח. איזה עבודה הזאת, זה התיקון האמיתי. תענית, לא לאכול, לא לשתות, זה קל, זה, מה זה? בוא נראה אותך, מביא את עצמך לבושה, להיות צניע ומעלה, צנוע, מי אני? לא חייבים לי כלום, אני לא צריך להיות בראש הרשימה, מי אני? להיות בצד, להיות פשוט, בבית, לשתוק, תשתוק, תשתוק. אתמול, הייתי באמצע לגרוב גרביים. אז לקחתי את הגרב הראשונה, התחלתי לגרב אותה, את הגרב. אני שם ככה טיפה מהגרב, התחלתי כבר להכניס, פתאום אני שומע שקוראים לי בחדר, שי, אתה יכול לבוא רגע? ואני באמצע הגרב, והיה לי על הלשון, עוד רגע, זה היה כבר עמד פה, עוד רגע. אבל השם ריחם עליי, עוד רגע? מה זה עוד רגע? קוראים לך, תלך עכשיו. אז הלכתי עם גרב ככה, גרב כזאת, חצי גרב באוויר, רגל שנייה בלי גרב, הלכתי לחדר, כן, מה רצית? יש מצב שאתה מכין לי כוס תה? בטח, בשמחה. אז הלכתי ככה עם הגרב הזאת למטבח, והרגל השנייה בלי גרב, המטבח. הכנתי כוס תה, והבאתי לה. וחזרתי אחר כך, וגרבתי את הגרביים.
מה זה? אתה אל תגיד לי עוד רגע. תגיד לעצמך עוד רגע. למה לי אתה אומר עוד רגע? אולי תגיד לגרביים שלך עוד רגע. זה עבודה וזה קשה. לקופף, לקופף. זה שובבים תת. שובב, תת רמה, אם אתה באמת אוחז שובב ותת רמה, באמצע תפסיק ולך תכבד את הזולת. באמצע. זה קשה. אבל המסר כאן הוא, כל התיקון האמיתי, התיקון האמיתי לפגמים האלה, הציל אותנו הבעל שם טוב. הציל אותנו. אחרת איפה היינו שמים את ידינו ורגלינו עם כל הפגמים שלה? לאיפה היינו בורחים? מה היה, לא היה נשאר מאיתנו שריד ופליט? מי יכול לעמוד בצומות? מי? מי זוכר בכלל כמה צומות הוא צריך לעשות? גם אם נחיה, נמות, נחזור בגלגול, לא יספיקו הצומות. אם 10 פעמים תחזור בגלגול, לא תספיק צומות על הגלגול הקודם. מה גלגול? איך? מה צומות? איך? בוא, תוריד פרופיל, תהיה קל, שובבים תת. זה, נראה אותך פה. וזה משאיר אותך בריא. אתה אוכל, שותה, ישן, מתכסה עם פוך, אבל קטן. זה התיקון. זה התיקון. וזה עבודה, זה לא קל בכלל, אולי יותר קשה אפילו. אבל אתה נשאר בריא. אתה נשאר שלם, לא קוראים אותך. אז יהיה רצון שנזכה בעזרת השם לחסידות אמיתית, לבושה, לבושה, בושה פנימית, לא כלימה, בושה. ואז נזכה לתיקון האמיתי של שובבים תת. אמן, כן יהיה רצון. אבא, תזכה אותי ללמוד מכל הפגמים שלי, מכל הנפילות שלי, מכל המצבים הקשים שהגעתי אליהם, במחשבות, במעשים, בראייה, בכל מה שעברתי ונפלתי, שאני אלמד מזה, שזה המציאות שלנו, שזה אני האמיתי, זה מה שאני, זה מציאות האדם בלעדיך לך.